נו? מתי תבוא כבר? אני אמור להגיע עכשיו. אנחנו כאן כבר 20 דקות. בסדר, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? אני לא יודע בדיוק מתי. תודה רבה באמת. הם כמעט הלכו כבר. היי אוסקר. היי אלי. מותק. יואו. היא אמרה לכם שלום. מה, היא פה? כן, מה, סיגים לא רואים אותך? אני לא יודעת, אתם לא רואים אותי? היא שאלה אתכם אם אתם לא רואים אותה. מה? אני מצטערת, אני... סיגי, מה, אולי תנסי איזה משהו אחר? אני לא יודעת, אם היא לא רואה אותי, אז היא לא רואה אותי. אתה גם לא רואה אותו, סבא? אני... כן, אני רואה אותה. באמת? כן, ודאי, היא יושבת כאן לידך. כן? אוסקר, מה העניינים? סיגי, כמה טוב שאפשר לדבר איתך. אין לך מושג כמה מתגעגעתי. אתה לא מבין, אני חשבתי שתחשבו שטוב. איך הולך לך, מאמא? מה שלומך? איך הולך לך שם? בסדר, אתה יודע, בהתאם לנסיבות. תודה.